ביבי, הוא כל הזמן אומר שלא יהיה כלום כי אין כלום. אבל השבוע הוא אמר בכנסת על אינתיפאדת ההצתות, שזה שאי אפשר להוכיח משהו, אתם שמעתם את זה? זה שאי אפשר להוכיח משהו לא אומר שזה לא קרה. וזה גרם לי לחשוב הרבה על הפרשות של ביבי, כי כן אפשר להוכיח, מתמטית. אני לא מאמין, אוי אוי אוי. וואו, לא נכון, הפוך. הפוך. זה יהיה צעד ראשון נכון. אוקיי, אני חשבתי על זה הרבה. בבקשה. אנחנו התחלנו באפס, לא היה כלום. ביבי צודק, אוקיי? אבל אז גילינו שביבי נחקר בתיק 1000, תיק 2000, תיק 3000 ותיק 4000. יש פה סדרה חשבונית, אם תשימו לב. האיבר הראשון בסדרה הוא 0, והמרחק בין שני איברים הוא 1000. עכשיו, אנחנו רוצים לדעת מה סכום הסדרה כדי להוכיח שמה שיש על ביבי זה יותר מכלום. ומהי הנוסחה לסכום הסדרה? נכון, מה שכתוב פה. אתה רוצה שאני אסביר לך מה כתוב שם? אני יודע לבד. SN שווה N, לפתוח סוגריים מרובעים, מאוד חשוב. 2A1 פלוס N מינוס 1 כפול D, לסגור סוגריים מרובעים, זה כמו טאקי, חשוב לסגור. כל זה חלקי 2. עכשיו, מה המדע מלמד אותנו הלאה? שכלום הופך למשהו כשעוברים את ה-60,000 שקלים שבגינם אהוד אולמרט נכנס לכלא. כלומר, אנחנו צריכים שסכום הסדרה יהיה גדול או שווה מ-E, שזה קבוע אהוד, קבוע אולמרט. זוהי הנוסחה. וכעת נציב את הנתונים ונצמצם איברים, וצמצום איברים אגב זה משהו שאני דוגל בו גם בחיים האישיים שלי, ונקבל נוסחה ריבועית, אוקיי? עכשיו נצטרך להשתמש בנוסחת שורשים. אני את נוסחת השורשים שלי עשיתי לפולין, אבל כל אחד לאיפשהו מתחבר. והגענו לשלב ד', קיבלנו תוצאה אחת שלילית ואחת חיובית. כמובן שאת השלילית נפסול, כי שחיתות היא שורש כל הרוע, ואסור מספר שלילי בתוך שורש. ואז קיבלנו 11.46. כלומר, בתיק 11,000 ומעלה, כלום יהפוך למשהו, והיועץ המשפטי יוכל סוף סוף להגיש כתב אישום. עוד 7 תיקים למנהיג. תודה רבה. תאכל זין פיבונאצ'י, תאכל זין. הוא יאכל זין פיבונאצ'י, שהוא חיבור של שני הזיינים הקודמים. יואל גבע עכשיו הדליק סיגר. כן. נכון. מה שמדהים זה שבלוח שלה יש גם את הפתרון לאיך ביבי לא היה עולה לראשות הממשלה מלכתחילה ורבין היה נשאר בחיים. מה? אין עצרת. יפה מאוד. יפה מאוד.